עיר בגשם, כתבה ריקי זקן. גשם בלב העיר, ידי טוב אשר הגיע לשיר, כל מטריה רוקדת לטיפותיו. גשם בלב העיר הגיע לנגן לעץ זקן. העץ מתרגש כמו ילד קטן, כאשר היורה מטפטף לו בזמן. העץ אומר לגשם, מחוייך, ראה כמה אני עץ שמח, כאשר אתה בא להתארח. עץ זקן מתרגש כמו ילד קטן, כאשר היורה מטפטף לו בגן. והגשם מתנפח, מתחזק, טיפות של עושר בא לחלק. גשם בלב העיר, ניחוח חדש באוויר, על עלים שינו צבעם. עץ, האם אתה מחבב את המראה החדש שלך? בעיניי הוא מלבב, עוד מעט תלבלב מכל הלב. כי גם אני יצאתי אל העיר, אל העץ, אל הגשם הבא לשיר. ואני עומד בגשם בלב העיר, אומר, ראו כמה אני ילד שמח, כאשר הגשם בא להתארח. והגשם על השכם תופח, מתחזק ומתנפח. בלב העיר רק גשם ומעט עוברי אורח, ממהרים, קרירים. בלב העיר מתחדשים הממטרים, שוטפים ומנקים, בזמן שכולם בבית מסתגרים. אומרים, גשם, ראה כמה אני אדם שמח, כאשר אתה בא להתארח. גשם שמח, כתבה ריקי זקן. איך אני אוהב שיורד גשם, איך פתאום הרחוב מחייך. עלי שלכת באו לשחק עם הרוח, מתחיל לטפטף וכבר עולה לי מצב רוח. טוב שיורד גשם, מטפטף ומטופף, ואני שר ומצטרף. איך אני אוהב, מעיל מחבק מכל הלב, כמו דובון, אבל עם כובע ופונפון. איך אני אוהב שהפונפון קופץ, כאשר אני מדלג עם הגפיים בין שלוליות מים. אני אוהב בתוך הכפפות להסתיר את הכפות. איך אני אוהב שהאצבעות קרות, אז אני מקים את כולם מהספות. שיבואו לראות איך הידיים שלי קפואות, ואני נוגע להם בפנים בקצות האצבעות. איך אני אוהב שקר, איך נראה כאילו חושך. ובתוך אפלה רק נחים, מחכים שהשמיים
שוב יהפכו להיות בהירים. איך אני אוהב שקר וכולם מתקרבלים, רק העלים בחוץ מתבלבלים, מסתובבים, משתוללים. איך אני אוהב את העלים האלו, איך העולם כולו מחייך שיורד גשם. לגלות את החורף, כתבה ריקי זקן. באתי אל החורף לגלות את הגשם והוא קר. יורד לו בקצב, משכיח את העצב, הוא שר, מביא צלילים, ממלא את השלולית. באתי אל החורף, אל ענן, גיליתי שלולית ליד הגן, ושבלולים מביטים בי מכל עבר. שלום שבלולים, אני אומר. והם קוראים לי, בוא חבר, בוא מהר, פן הגשם ייגמר. יצאו שבלולים לשבת על הגדר. באתי אל החורף לשבת קרוב ליד השבלולים. גיליתי נחליאלי קטן צחור, ולא סינר שחור, ויופי של מקור. ואוהבו את הקור, עלי שלכת וענן אפור. באתי לחורף, חלף לו הסתיו, חב את שירי לחציו, אשר הגשם העיף ניצניו. חלף הסתיו, ובאתי אל החורף, לגלות סודותיו. אור ברק חזק, רועש רם אחריו. באתי אל החורף, והעץ ערום עכשיו. עלי שלכת, יבשים עפים. עלי שלכת, בגשם, משתפים. באתי אל שמיים אפורים, ראיתי שנדדו הציפורים אל שמיים אחרים. השמש נסעה רחוק והרוח באה לשרוק, וענן אפור מתוק נושא אותי אל החורף, אל אר מושלג רחוק. באתי אל שמיים אפורים, אל שמיים אחרים, משלג לבנות כדורים, מתוך עננה כמו נע, ריח פסגה לבנה. השלג לבן והאף שלי אדום, כפוא ויבש, ואני גולש וגולש, עם מעיל וכפפות וצעיף על העורף, מחליק אל החורף. באתי לחורף לראות האם הוא מחייך, לבדוק שהוא שמח לפני שהוא חולף. באתי אל החורף לגלות איך הכל קרה, לגלות את השקט שאחרי הסערה. לגלות את הגשם יורד לו בקצב, משכיח את העצב. באתי לגלות את החורף לפני שהוא חולף.
אורן ברוח, כתבה ריקי זקן. הרים אורן צמרתו אל השמיים, ביקש שיבואו מים. הרים אורן עיניו למרום, אמר הגיע הזמן וזה המקום. ביקש אורן מהרוח שתהיה חזקה לקראת הסופה, והרוח סביב אורן התעופפה. אמרה רואה אני אורן המוכן אל רעם וברק, ביקשה הרוח מאורן תהיה חזק. כי תבוא סופה ויעופו העלים השוטים, תבוא סופה ותיקח ענפים גאים אשר נחלשו, ענפים ישנים מענף יתלשו. כי תבוא רוח עד סופה, פירות אשר קמלו ינוחו באדמה לך, יניחו זרע, יצמיחו שורש חדש סביבך. ביקשה הרוח מאורן בשמחה, גלנה הפריחה, זכור עם חזקה, עם חלשה, אני תמיד לצדך. הרים אורן עיניו למרומים, והעננים כבדים מעל ראשו, רק גשם ינקה את הצמרת, והרוח תיקח את עלי השלכת, יעוף היבש ובבוא הזמן הכל יתחדש. כל עלי יבש מתחלף בעלי רענן, כל עלי עצוב מתחלף בעלי שמח בגן, כל עלי שאף רחוק תופס עלי אחר את מקומו, כל עלי יפה מקודמו. יעוף היבש ובבוא הזמן הכל יתחדש. ככה אורן, כי נגמרת הסופה, השמש באה אותה מחליפה. הסופה נגמרת, מותירה אורן הרום לחשוב על הרעם והברק, ביקשה הרוח מאורן תהיה חזק. העץ של אדם, כתבה ריקי זקן. יצאה לה קרן שמש ויצא לו אדם אל היער עם כף ומאדר ונטע קטן אשר מצא בחצר. צעד אדם עם קרן שמש ושיר בלב, צעד אדם אל היער שהוא כה אוהב. הגיע אדם ליער, וביער העצים נעימים, מסבירים לו פנים. היער חוגג עם צליל וצבע, כל היער מקושט ושקדיות מציצות מבשרות את טו בשבט. אדם קורע ברך אל האדמה, קטן מול העצים, גבוהי הקומה, חופר עם הכף, גומה. מאדר פה ושם, ואומר לנטע, בשנה הבאה תהיה כמותם, גבירתם, רע.
רם קומה, כמו העצים כולם. הוא בא לנטוע עץ ביער, שיצחק וישיר, עם כל עצי הכפר ועם עצי העיר. הוא בא לנטוע עץ אחד, להיות עץ מיוחד. בין העצים כולם, יהיה זה העץ רק שלו, ואדם יהיה שם תמיד בשבילו, והוא בשביל אדם. הוא בא לנטוע עץ אחד, בין העצים כולם, והוא של העץ, והעץ של אדם.